אוקיי, אז אנחנו מוקלטים, אנחנו בתרגול ראשון של קורס ארכיטקטורה. לא אידיאלי מה שקרה עקב אילוצים של המערכת, זה לא היה ככה בשנה שעברה. השנה התרגול בעצם הוא פעם אחת לפני השיעור, פעם אחת אחרי השיעור. השיעור, אני אומר, אני מתכוון להרצאה עם רפי, שעברתם לפני חצי שעה, סיימתם. אז מה שהחלטנו לעשות זה כדי שלא יהיה מצב שבו תחכו שבוע מהזמן של ההרצאה עד לתרגול, החלטנו לעבוד באופן קצת שונה עם הקורס הזה. אני בטוח שזה יעזור לכולנו. מה שעשינו זה בעצם אפשרנו לכם להגיע לשתי הקבוצות. כלומר, מכיוון שאנחנו בזום, מה שאנחנו עושים עכשיו זה תרגול רגיל, כאילו לא היינו מאחדים בין הקבוצות, אנחנו נפתור את כל התרגילים, כמו שאנחנו נעשה כל שבוע, תרגילים שקשורים להרצאה, בנושא ההרצאה, ולאחר מכן אני אעלה את ההקלטה לענן ואשלח לכם לינק. מה שתוכלו לעשות זה לצפות שוב בתרגילים, יהיה לכם גם תרגיל בית שתצטרכו לפתור, ולאחר מכן ביום רביעי בשעה 8:15 בבוקר תוכלו להגיע שוב לתרגול זום, שהוא לא יהיה אותו תרגול, אלא יהיה שאלות שלכם, תוכלו לבוא לשאול שאלות על התרגול הקודם ועל שיעורי הבית, ותענו, אני אוכל לעזור לכם בכל בעיה שיש לכם, בכל משהו שלא ברור לכם, בעצם קיבלתם שתיים במחיר אחד. זה יהיה קבוע ככה? אז זה יהיה ככה עד שנראה שזה לא עובד. אם זה לא עובד, אנחנו נחזיר את זה למתכונת של תרגול פעמיים. אבל זה לא עובד. תרגלו כל קבוצה בנפרד לתרגול. כן, אבל נראה לי שזה יעבוד. זה היה ככה סמסטר שעבר. כאילו לא עשינו פעמיים את אותו תרגול, אבל כן, לא עשינו תרגול שהוא תרגול חזרה, אבל עשינו איחוד של שתי הקבוצות וזה עבד מצוין. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל. בסך הכל היה לכם שיעור עם רפי, התקדמתם בחצי שעה שהייתה לכם הפסקה, אני ורפי דיברנו, השארנו קו, הבנתי בדיוק מה הוא עשה איתכם, ובניתי לכם תרגול. התרגול הזה מתבסס על התרגול של שנה שעברה, אבל עשיתי התאמות, כלומר רפי אמר לי מה הוא הספיק, וככה עשיתי cut and paste. אז ראיתם שכבר היה לכם תרגול ששמתי שם, מי שהוריד אותו, אז הוא מכיל יותר ממה שצריך, אז זה התרגול הסופי, הוא נמצא כרגע באתר, אתם יכולים להוריד אותו, ועליו אנחנו נעבוד. קצת מנהלות על הקורס מבחינת הצד שלי של התרגול. אז המרצה אמרנו, רפי, זה אני, זה המייל שלי, מי שצריך. עכשיו, כששולחים מייל למרצה או מתרגל, אז זה רק בנושאים אישיים או דברים שהם לא דברים שהם קשורים לחומר הלימודים. כלומר, אם יש לנו איזה בעיה, אם איזה נושא, משהו לא ברור לנו. גיא, אפשר רק לעצור אותך? אנחנו לא רואים. כבר אני חולק איתכם. אחת, לא הפסדתם כלום. גיא, אם העלית הרצאה, אז כאילו אני לא רואה אותה במודל. תעשה רפרש, תנסה שוב. גיא, אני רואה פה שיש תרגול אחד ותרגול מקוון. איזה להיכנס? המודל. לא לתרגול. אנחנו עובדים במודל אחד, במודל של המרצה. אולי אני אראה לכם אותו, וזהו, עכשיו אתם רואים מסך? כן. כן, רואים. בסדר, שנייה אחת, אני אפתח את המודל, ונוכל לראות אותו. אני רק נחליף תפקיד לסטודנט, כדי שנראה את אותו דבר. אז תראו, זה המודל שלי ושל רפי, אתם רואים? רפי וגיא, פשוט איחדנו ביניהם כדי שלא תצטרכו ללכת לשני מקומות שונים, פעם לתרגול, פעם להרצאה, שהכל יהיה ביחד באותו מקום.
אז שנינו יכולים לכתוב לפה, שנינו מוסרים לכם הודעות ומעלים לפה את המצגות, את התרגולים, יהיו פה מטלות, פתרונות למטלות, זה פתרונות לתרגילים נוספים, חומרי עזר, זה דברים שנגיע להם בהמשך, אוקיי, יש פה קצת חומר לקראת הבחינה, אז מבחינת התרגולים, יש פה קישור לתרגול, שבזכותו אנחנו רואים אחד את השני, ותרגול אחד, ייצוג מספרים, ועליו אנחנו עובדים היום. בסדר, אז את זה תפתחו. רוצה שנפתח במקביל אליך, או שנסתכל על המסך? איך שנוח לך, זה up to you. איך אני ממליץ לעבוד? אני ממליץ לפתוח. תראו, אם יש לכם מסך אחד, זה קצת יהיה קשה, אבל עדיין אני חושב שכדאי לעבוד חצי-חצי, כלומר, חצי המסך שפה אני מראה לכם את הפתרון, כלומר, אנחנו פותרים ביחד, וחצי שני זה חצי שבו אתם תצטרכו לרשום לעצמכם דברים. אז אם אתם אוהבים לכתוב על המחשב, תעשו את זה על המחשב. אם אתם רוצים עם דף נייר לכתוב, אז תמיד יש מספר לשקפים, אפשר לראות אותו פה בפינה למטה. אפשר להגיד שקף מספר אחד, או תרגיל מספר ככה וככה, ולרשום שם הערות. אני ממליץ, תעבדו עם המחשב, מי שיש לו שני מסכים, לי יש שלושה, אני חושב שזה, כאילו שני מסכים זה המינימום, בשביל לעבוד ולהיות יעילים בזום, כי אם לא זה קצת, זה נורא מאתגר, מה שאתם עוד יכולים לעשות זה לפתוח גם טלפון, להתחבר גם עם הטלפון וגם עם המחשב. או עם טאבלט וגם עם המחשב, או טאבלט, בקיצור, אתם יכולים עוד מסך, אז זה יעזור לכם. מבחינת כל מה שאתם כותבים לי בצ'אט, אז אני לא כל כך כותב את הצ'אט, אני לא כל כך מספיק גם להסתכל בצ'אט וגם להסתכל עליכם ועל המסך ולדבר איתכם, אז אני מבקש שאם מישהו לא רוצה שנשמע את קולו והוא מחליט לכתוב בצ'אט, אז שאיזה חבר יגיד יש הודעה בצ'אט, ויוכל לקרוא אותה, או שיוכל להסב את תשומת לב שלי, ואני אקרא אותה, אבל אני לא מספיק גם וגם וגם, מעדיף להתרכז בדבר אחד, וזה בכם. וזה בכם דרך אותה מצגת שלי. אוקיי, אז בואו נתחיל במנהלות, אמרנו רפי ואני, אני המתרגל רפי, זה המרצה, זה המייל שלי. שעת קבלה, יש לנו שעה, בנוסף לכל מה שיש, אני לא חושב שתצטרכו אותה בעקבות התוספת שקיבלנו, השינוי שעשינו של תרגול כפול בעצם, אז, אבל אם בכל זאת תצטרכו ותרצו אחד על אחד, אפשר לתאם זום מולי במייל. מטלות, יהיה בערך מטלה פעם בשבועיים, מה שמביא אותנו לשבע מטלות בערך. לא חובה להגיש את כולם, אחת מהם אתם יכולים לוותר, על אחת מהם אני ממליץ שזאת תהיה שזה יהיה בסוף, לקראת תקופת המבחנים, כשהלחץ, זה מה שאני הייתי עושה בכל אופן בתור סטודנט, בהתחלה עושה את כל המטלות שהן חובה, ורק בסוף מוותר לעצמי, ופותר אותם גם ככה את כל המטלות לפני הבחינה, אז את האחרונה הייתי נותן לעצמי קצת אוויר לנשימה. המטלות שוות 15% מהציון הסופי, אז כדאי להשקיע, אז בסופו, כל 15, בסופו של דבר 15 נקודות מהציון זה לא מעט, אם הגשתם את שבע המטלות, את כל המטלות בעצם, אז עושים ממוצע של שש המטלות המוצלחות יותר, כלומר קיבלתם 100 ב-6 ובאחרונה קיבלתם 60, אז תקבלו עדיין 100 ציון סופי עבור המטלות. אפשר להגיש בזוגות, אפשר להגיש ביחידים, איך שאתם רוצים, כל אחד, אם אוהבים לעבוד ביחד, זה מבורך בקורס הזה. איך זה עובד בזוגות? שתינו צריכים לעלות את אותו עבודה פשוט. רק אחד מגיש, אבל כותבים את שמות שני בני הזוג. רק שם זה מספיק? לא צריך תעודת זהות או משהו? שם מספיק? שם מלא זה מספיק. שם מלא, בעצם העובדה שהגשת את זה, אם תראה, אם יש אותו בן אדם עם שם, אותו שם משפחה ושם פרטי, אז כדאי גם להוסיף תעודת זהות, אבל סביר להניח שזה לא המקרה, סיכוי נמוך שזה יקרה. אז להגיש רק אחד מבני הזוג מגיש, בסדר? גם זה מופיע, יש הנחיות במטלה עצמה, אז יהיה לכם כתוב להגיש רק אחד מבני הזוג וכל מה ש... כרגע עדיין אין מטלה, אנחנו נחכה עד שבוע הבא ונוציא מטלה ראשונה, וגם אני אראה לכם בשבוע הבא איך בדיוק מגישים את המטלה, בסדר? אז זה נעשה שבוע הבא.
אז בואו נתחיל בחומר. ייצוג מספרים בבסיסים שונים. זה בעצם מה שהתחלתם לעבוד עליו עם רף. אז אנחנו דורסים שניתן לייצג כל מספר בבסיס מסוים. כלומר, לא משנה איזה מספר מדובר ובאיזה בסיס מדובר, יש איזה נוסחה. הנוסחה נראית ככה. הנוסחה בעצם אומרת, בואו ניקח מספר כלשהו. עכשיו המספר, כשאני אומר מספר, זה מספר שבני אדם מכירים, כלומר מספר בבסיס 10. אנחנו מדברים בבסיס העשרוני, אז זה הבסיס 10. הוא בעצם סכום של מקדמים כפול הבסיס בחזקת I כלשהו. עכשיו, רפי אמר לי שקצת הסתבכתם עם הסיגמה הזאת. סיגמה הזאת, אתם ראיתם, אני אמרתי סכום, אז בואו נעשה איזה תרגיל, רק בשביל שנוכל, אני אחזק אתכם קצת בקטע של מה זה סיגמה, לפני שאני ממשיך הלאה בחומר שלנו, אני רק רוצה לתרגל את סיגמה. אז כשיש לי סיגמה, בעצם זה סכום של סדרה. מה זה אומר סכום של סדרה? נגיד הסדרה הזאת, 1, 2, 3, 4, 5. עכשיו, זאת סדרה, נסמן אותה ב-S. הסדרה הזאת בנויה מ-5 מספרים, ויש לנו בעצם, רואים, סדר עולה. אז אם אני אומר, בואו נסמן את המספרים פה, בעצם כאיזה משתנה. משתנה, בואו נקרא לו I. אז כאן I שווה ל-1, פה I שווה ל-2, פה אפשר לרשום ככה, I שווה ל-1, I שווה ל-2, וכן הלאה וכן הלאה, בסופו של דבר I שווה ל-5. אם אני רוצה לסכום את S, לסכום את הסדרה הזאת, אני צריך לעשות 1 פלוס 2 פלוס 3 פלוס 4 פלוס 5. אז במקום לרשום בצורה כזאת, תארו לכם שאני במקום עד 5, הייתי ממשיך, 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 5, 6, 7, 8, הייתי מגיע ל-999. אז לא היה לי נוח לרשום 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 ועוד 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 עד 999. אני רוצה דרך קצרה כדי לרשום את הסכום הזה. וזה נקרא, דרך אגב, זה נקרא סכום של סדרה חשבונית, והדרך המקוצרת היא בעזרת סיגמה, סיגמה גדולה כזאת, ואז אני אומר, אוקיי, נתתי שם משתנה או אינדקס לכל אחד מהאיברים בסדרה הזאת, ובוא נראה ממה הוא, וקראתי לו I, והוא מתחיל ב-1, והוא מסתיים ב, בוא נסתכל על זה, 999. ומה אני סוכם בעצם? אני סוכם את ה-I'ים האלה. אז זה סיגמה של ה-I'ים. סיגמה של ה-I מ-1 עד 999, זה 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 ועוד 5 ועוד 6 ועוד 7 ועוד 8 ועוד 9, עד שאנחנו מגיעים ל-999 כולל. בסדר? אז זאת סיגמה. אפשר קצת להוסיף עוד דברים. אני יכול להגיד, בואו נעשה ככה, מה אם אני סוכם את הסדרה הבאה? 2, 4, 6, 8, 10. שימו לב, בעצם מה אני רואה, אני לא יכול להגיד יותר שזה I, כי I, אם אני אגיד ש-I רץ מ-1 עד, אז בואו ננסה, זה סיגמה, I שווה למה? אם אני אגיד ש-I בהתחלה הוא 2, ובסוף הוא 10, ואני סוכם את I, זה לא יעבוד. כי מה שכתוב פה זה 2 ועוד 3 ועוד 4 ועוד 5 ועוד 6 ועוד 7 ועוד 8 ועוד 9 ועוד 10. בסדר? אנחנו בעצם קופצים I הוא אינדקס שגדל כל פעם ב-1. אז אנחנו לא רוצים אינדקס שגדל כל פעם ב-1, אנחנו רואים שהקפיצה פה היא 2. אז זה כאילו לקחתי איזה 2 מכנה משותף החוצה, ואז הכפלתי אותו בסדרה שהיא בעצם 1, 2, 3, 4, 5, נכון? וזה בדיוק מה שאני אעשה פה. אני אשים פה איזה 2 כפול I. ואז I הוא אכן רץ
ואני לא אריץ אותו מ-2 עד 10, אלא מ... מ-1 עד 5. תשימו לב, זה בעצם מספר האיברים שיש לנו בסדרה. מספר האיברים שיש לנו בסדרה, אם אני מתחיל מ-1, זה באמת 5 איברים, אז מ-1 עד 5, כולל 2 כפול I. שזה שווה, באמת, אם אני פותח את הסיגמה הזאת, אז זה 2 ועוד 4 ועוד 6 ועוד 8 ועוד 10. אוקיי, אז זה סכום של סדרה חשבונית. שאלות לגבי סיגמה, למישהו? אין, אז יאללה, בואו נמשיך. בואו נסתכל איך זה בא לידי ביטוי אצלנו במה שלמדנו. שוב אני חוזר, כל מספר אפשר לייצג בבסיס מסוים B, זה B, זה הבסיס. ויש פה, כמו שמקודם הכפלנו ב-2, שימו לב, אז פה יש איזה מקדם. זה מקדם, כאילו משהו שאני מכפיל איתו את הבסיס, ושימו לב, הבסיס הוא בחזקת האינדקס הפעם. חזקה של I. בואו נראה איך זה עובד. למשל, אם אני רוצה לקחת את המספר הבא, אני אומר שהבסיס שלו הוא 10, כלומר הבסיס עשרוני כמו שאנחנו יודעים לספור, 12,034, אני אומר שהוא הסכום הבא. אז דרך אגב, סביר להניח שלא תצטרכו לכתוב פתרונות ודברים כאלה, כל הפתרונות והדוגמאות, אם אני עושה צ'יט כזה, ואני גם כותב אותם, וגם אחר כך הן מופיעות על השקפים, כל הפתרונות מופיעים על השקפים, אז אין צורך לכתוב את הפתרונות, מה שכן, הערות, אני חושב שהערות זה מאוד חשוב, אז אמרנו 12,034. 12,034 בבסיס עשרוני אני מסמן ככה. זאת אומרת, זה הבסיס, שם 10 פה למטה, 10 קטנה כזאת למטה. עכשיו, אנחנו יודעים מכיתה ג' בערך, שמחלקים פה את הספרות לאחדות, עשרות, מאות, אלפים, עשרות אלפים, נכון? אז זה בעצם מה עשיתי? אם אני לוקח את הארבע הראשוני, את הארבע הראשון, אני שם אותו פה, הוא בעצם המקדם הזה, הוא המקדם פה, הוא מקדם, שימו לב, ה-I שלי מתחיל מ-0, שמכפיל את הבסיס. הבסיס הוא 10, הנה, זה הבסיס. 10, והחזקה הראשונה היא חזקת החזקה שנמצאת פה, ה-I הזה, וה-I מתחיל מ-0. אז הנה ה-I שווה ל-0, ה-I שווה ל-0, זה הכוונה פה, זה אותו בסיס, וזה פה המקדם. אז תראו, אני בעצם פותח את הסיגמה הזאת. אני פותח את הסיגמה, הסיגמה זה סכום, אז זה האיבר הראשון בסכום, בואו נראה מה האיבר השני בסכום. בעצם אני אומר לכם שזה איבר האחדות, כי הוא מוכפל ב-10 בחזקת 0, 10 בחזקת 0 זה 1. האיבר השני, אז כאילו אני יכול לשים פה איזה וי קטנה על ה-4, זה 3, 3 זה המקדם של העשרות. העשרות זה 10 בחזקת 1. אז גם עם ה-3 הזה סיימתי. עכשיו בואו נעבור ל-0. 0 זה המקדם של המאות. מאות זה 10 בריבוע. אז אתם רואים מה קורה פה? זה בעצם הסיגמה הזאת. בואו נעבור לבא. זה סיימתי, אני עובר ל-2. 2 הוא מכפיל אלפים, אלפים זה 10 בשלישית. שימו לב לאינדקס, I שווה 0, I שווה 1, I שווה 2, I שווה 3, ואחרון חביב, 1 כפול 10 ברביעית. אם אני אסכום את כולם ביחד, אז אני אקבל 4 ועוד 30 ועוד 0 ועוד 2000 ועוד 10,000, שזה בדיוק 12,034. אוקיי?
אז עכשיו, בעקבות התרגילון הקטנצ'י כזה, אני מקווה שאנחנו סגורים על איך עובדת סיגמה, מה זה בסיס, במיוחד כשמדובר בבסיס עשרוני, אנחנו נתחיל לסבך קצת, נשנה את הבסיסים, דברים כאלה, והמקדמים. דרך אגב, מה המקדמים יכולים להיות? מי יכול להגיד לי? מהו הטווח של ה-D? D זה המקדמים. 0 עד 9. 0 עד 9. נכון, מ-0 עד 9. ועכשיו מדובר, ושימו לב, והבסיס הוא... בסיס עשרוני. שהבסיס הוא 10. שימו לב, כשהבסיס הוא 10, הטווח הוא 0 עד 9. תזכרו את זה. מה הסיבה לזה? עוד מעט נגיע לבסיסים אחרים, ואז נדבר על זה. בסדר? אבל זה אנחנו יודעים, נכון? אנחנו סופרים מ-0 עד 9, המספר הבא כבר יהיה 10. ואז אחרי זה, זה עוד פעם, 11 עד 19, ואחרי זה 20. או עד 99, ואז 100. אז כל פעם אנחנו מגיעים עד לתחום מסוים, אבל מה שמשתנה זה רק בעצם המקדם הזה. המקדם הזה הוא רץ בין 0 ל-9. אוקיי. גיא, לפי אותו עיקרון בבסיס בינארי הזה. לא, לא, בוא נחכה שנייה אחת שנגיע לבסיסים אחרים, ואז נמשיך בדיוק הנקודה שאני מדבר איתה, עליה זה אותו עיקרון. שהכל זה אותו עיקרון, אבל צריך להתאמן. תסביר בבקשה למה זה מ-0 ל-9? עוד מעט נדבר על זה, בסדר? אוקיי. לא אפספס את זה, זה חשוב לי, לא סתם העליתי. בואו נעשה איזה תרגיל קודם. אז הנה מה שכתבנו מקודם. ובואו נדבר על הדברים האלה. מהו הבסיס במספר בינארי? 0.1. 2. בבסיס בינארי, ה-B שלנו, B שווה 2. אז מה D יכול להיות? מה טווח הערכים ב-D? 0.1. 0.1. בסדר? עכשיו, אני עכשיו, בואו נרשום פה בינארי. עכשיו אני ארשום עשרוני. עשרוני, B שווה 10, ואז D הוא 0, 1, 2, עד 9. עכשיו, רואים מה קורה? בעצם, תמיד המקדמים הם מ-0 עד ל... N מינוס 1. עד לבסיס. עד לבסיס לא כולל. לא כולל. רגע, רשמת פעמיים D, זה ככה? כן, כן. זה נמול את אחד בסיס אחד מקדם? אני לא יודעת שזה עשרוני, אוקיי. בסדר? אז הנה בינארי, מה שחשבנו ראשונים. אחרי זה עשרוני. בעשרוני יש לי בסיס, בסיס 10, וה-D שלי הוא מ-0 עד 9. כי זה כמו שאנחנו סופרים. סופרים. גיא, זה בגלל שלוקחים את ה-N מינוס 1, בגלל זה אתה... אם אני מכליל את זה לבסיסים, בסיסים אחרים, ואנחנו לא נלמד יותר משלושה בסיסים בקורס הזה, אנחנו נגיע לזה, אנחנו נדבר על איך זה נראה גם בבסיסים אחרים, ואתם תוכלו להכליל את זה לכל הבסיסים האפשריים שתרצו. בסדר? אבל זה בסך הכל הגיוני. אנחנו נתרגל עוד בהמשך, ואנחנו נראה בדיוק שזה מתיישב ממש ממש טוב. בואו נענה על סעיף ב'. מהו הערך העשרוני של המספר הבינארי הבא? אחד, אפס, אחד, אחד, בבסיס שתיים. אז תראו. 11. אני מבקש לא לצעוק, זה לא עכשיו, תראו, אנחנו לא בתיכון. בסדר? בתיכון היה מה שנקרא הערכת המורה, הערכת ה... אין את זה באקדמיה. זה לא מי שעונה ראשון מקבל מדבקה. זה לא עובד פה ככה. אני גם לא רואה אנחנו בזום, אם היינו עוד בכיתה, אז אני יכול להגיד, וואו, אתה אחלה, יופי. ואני לא כל כך רואה. אז מי שצועק, הוא רק הורס לאחרים, שעוד לא הספיקו לקרוא את השאלה אפילו, כי הם שנייה לא שמו לב. אז אני מבקש לספור עד 10, כל מי שיש לו את השתיק הזה של לצעוק את התשובה, לספור עד 10 שנייה לנשום, ובעיקרון רפי אומר, ואני ממליץ גם, מי שיודע את התשובה שלו אלו. כי מי שדע את התשובה, אז הוא חזק, אז הוא יכול לתת לאפשר לאחרים קצת לנשום ולהתגבר על הקשיים שלהם. שאלה.
אז רגע, שנייה עם השאלות. בסדר? אני אתן זמן לשאלות, אני מפקיד. לא, לא רואים את השאלה, זה מה שאמרתי. אני עוד לא, אני כותב אותה פה. שנייה. אוקיי. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקחת את 1-0-1-1 לבסיס 2, ומה שאני רוצה זה שתגידו לי למה הוא שווה, שם פה סימן שאלה, לבסיס 10. זה מסומן או לא? לא מסומן. בסדר? שאלה טובה, עוד לא הגענו לסימונים, עוד לא מסומן. אם רפי הגעתם, אני יודע, פה עדיין לא. אז מה שאני רוצה שתעשו, שתעזרו לי לנסח את ה... אנחנו מדברים, אני מזכיר לכם שאנחנו עובדים, על בעצם על ידי, אנחנו רוצים לפתוח את הדבר הזה, את הביטוי פה, את 1-0-1-1, בבסיס 2, על ידי הסיגמה הזאת. אז זה סיגמה של מה, מאיפה עד איפה, תראו, ה-i הזה זה האינדקס, הוא תמיד יתחיל לרוץ ב-0, אוקיי? עד מתי, עד איפה? מי יכול להגיד לי? עד 4? אין מינוס 1, כאילו, עד 2? 3. עד 3. 3. זה בעצם הספרה הראשונה, 0, אז בעצם... יש לי פה מקדם, נכון? מקדם זה D, DI, כפול הבסיס, מה הבסיס אצלנו? הבסיס, 2 בחזקת ה-I. אז תראו, בהתחלה אנחנו לוקחים את, כאילו, אני אומר האחדות, אבל זה לא נכון, בסדר? כי אנחנו כבר לא בבסיס עשרוני. אבל אנחנו לוקחים את הספרה הזאת, אחרי זה את הספרה הבאה, אחרי זה את זאת, אחרי זה את זאת. אז אם אני ממספר אותם, זה 0, 1, 2, 3. אז I רץ מ-0 עד? 3. 3. כולל, כי יש לי סך הכל 4 דים, 4 מקדמים. בואו נראה מה כתוב פה. בעצם, בואו ניקח את הראשונה. מה המקדם הראשון? 1. 1, הנה זה. אז ה-D הראשון, D1 או D0. זה 1, כפול 2 בחזקת 0. ועוד, מה המקדם השני? 1. גם 1. 1 כפול 2 בחזקת 1. מה המקדם השלישי? 0 כפול 2 בחזקת 2, ואחרון? 1 כפול 2 בחזקת 3. כמה סך הכל קיבלתי? בואו נראה, 2 בחזקת 0 זה 1, אז יש לי מטח 1. 1 כפול 2 בחזקת 1 זה 2. 0 כפול כל דבר זה 0. ועוד 1 כפול 2 בשלישי זה 8. סך הכל קיבלתי 11. זה 11 בבסיס 10. בסדר? אז ככה ממירים. מבסיס 1 לבסיס אחר. שאלות לגבי, סליחה, ככה ממירים מבסיס 2 לבסיס עשרוני. כי בסיס עשרוני קל לנו, זאת הנוסחה, אנחנו משתמשים בה. שאלות לגבי ההמרה הזאת? אם היה לנו עכשיו מספר ארוך יותר. זה היינו ממשיכים. אם הוא היה ארוך, אז הוא היה ארוך פה. והיינו ממשיכים ידנית אחד אחד? כן. לא יהיה לך יותר ארוך מ-4, 5, 6, אולי, זהו, 8, אם מישהו ירצה ללמד אותך חזקות של 2. אבל זה העיקרון הוא מה שחשוב, לא כמה ארוך המספר. ראיתי שבמחשבון יש כזה סימן של סיגמה, זה לא משתמשים בזה? אני לא מכיר, אז כנראה שלא צריך להכיר, לפחות לא בקורס הזה. בכלל, ספורות הפעמים שאני השתמשתי במחשבון בתואר. אולי רק בקורסים שהם חדווה וכאלה. טוב, בואו נמשיך. אז הנה הפתרון, מופיע פה, בסדר. בואו נדבר על בסיסים קצת יותר גדולים. בסיס אקסדצימלי, זה לקוח מהשקף מההרצאה של רפי. אז תראו, מה קורה?
מה קורה אחרי שכבר אין לי מספיק מקדמים? בבסיס עשרוני, כש-B שווה 10, בבסיס עשרוני, אז אמרנו ש-D שווה 0, 1, 2 עד 9. אבל זה בסיס עשרוני. עכשיו, נתנו לנו פה בסיס חדש. הבסיס הוא B שווה 16. B שווה 16. B שווה 16 זה בסיס הקסדצימלי. בסדר? הקס זה 6, דצימלי זה 10, אז 16. אז הקסדצימלי. B שווה 16, אז לפי מה שאנחנו ראינו מקודם, בשקפים הקודמים, כתבתי לכם פה על D, D צריך להיות מתחיל מ-0, 1, 2, ואז הוא מתקדם עד ל-1 פחות 16, נכון? או שזה 1 פחות 10, או 10 פחות 1. אז 16 פחות 1 זה 15. אבל יש בעיה. 15 זה כבר ייצוג של ספרה אחת על ידי שתי ספרות, 1, 2. זה לא טוב לי. אז הפתרון שמצאו זה להגיד ככה, אני חוזר לפה לשקף, אומרים ככה, בואו נייצג את המקדמים על ידי ספרות רגילות עד שמגיעים לתשע. אחרי שמגיעים לתשע אני צריך הרי שתי ספרות בשביל לייצג את המקדם, אז אני אעבור לאותיות. A, B, C, D, E, F. בסדר? אז תראו, באותה טבלה אני רואה גם ייצוג דצימלי, זה איך שאנחנו סופרים, גם ייצוג אקסדצימלי, שזה בסיס B שווה 16, וגם ייצוג בינארי, שזה B שווה 2. אז נשים פה למעלה B שווה 2. באותה טבלה, תתלמו 108421, זה נראה לי דוגמה מההרצאה שלך. אוקיי, אז באותו שקף, למה? כי עדיין מדובר באותו מספר. נכון? אז למשל, בואו נעשה דוגמה קלה, המספר 8, שאנחנו סופרים אותו. באקסדצימלי אמרנו עד 10, לא כולל, כלומר מ-0 עד 9, או 10 המספרים הראשונים, נשארים אותו דבר, אז גם פה מדובר ב-8. ואז בבינארי, אני רואה שיש לי 0 כפול 2 בחזקת 0. תראו, הכי קל זה לשים פה 2 בחזקת 2 בחזקת 1, 2 בחזקת 2, אני מקווה שאתם רואים, 2 בחזקת 3. מה שחשוב זה ה-1 שמכפיל את ה-2 ב-3, 2 בשלישית, כי כל השאר זה אפסים. אז בסך הכל מה שיש לי בתוך הסיגמה הזאת שאני אפתח אותה, זה יהיה 1 כפול 2 בשלישית. 2 בשלישית זה אכן 8. 1 כפול 2 בשלישית זה 8. בסדר? אבל זו דוגמה מאוד פשוטה, אם אני לוקח, בוא נגיד, מספר קצת יותר מסובך, בוא נגיד C, C כתוב פה בטבלה שזה 12, בוא נגיד ואני לא יודע כמה זה C. אני לא יודע ש-C זה 12, שכחתי. אני רואה רק C באקסדצימלי. איך אני הופך את זה ל-12? אני יכול להסתכל שנייה על הבינארי שלו, הבינארי שלו ידוע. בסדר? ואני יכול להגיד, אוקיי, זה 0 כפול 2 ב-0, 0 כפול 2 ב-1, 1 כפול 2 ב-1, ב-2, סליחה, ועוד 1 כפול 2 ב-3. אז מה זה 2 בשלישית? 8 ועוד 4, שווה 12. בעצם זה אותו דבר בייצוג שונה. בסיס שונה, ייצוג שונה, אבל זה אותו דבר. תראו, כמה ספרות בינאריות, אני צריך בשביל ספרה אחת אקסדצימלית. והתשובה נמצאת מולכם. 1, 2, 3, 4. והסיבה היא שאני צריך לייצג את המספרים מ-0 עד 15, אתם רואים, מ-0 עד 15, שמדובר בבסיס 10, בוא נגיד, המספר הכי קטן פה הוא 0, אני צריך בשבילו
מספיק לי אחד, רק להגיד אפס, נכון? אני לא צריך יותר מזה, אבל בשביל לייצג 15 באקס הדצימלי, בבינארי אני רואה שזה 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, כלומר, 4 ספרות בינאריות זה ספרה אקס הדצימלית 1. אוקיי? אז בואו נזכור את זה, זה חשוב. 4 ספרות בינאריות ייתנו ספרה הקסה דצימלית. אבל זה לא בהכרח. אחת, בהכרח. למה? הנה, יש לך 0, 0, 0, 1. בייצוג שבו אנחנו נעבוד, בסדר? אתה תראה, כשאנחנו נבצע אמרות, אם אני אומר לך שכתוב פה, לא יהיה כתוב לך רק עוד אחת, יהיה כתוב לך A, F, 8, B, C, 12, C, 1, 2, A. בסדר? ככה אתה תסתכל על זה. כן, כן, הסתכלתי על זה פשוט הפוך, הסתכלתי כאילו מבינארי לדצימלי. אוקיי. אז עכשיו אתה צריך להגיד כמה ספרות בינאריות יש לי פה. כמה ספרות בינאריות יש לי פה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ספרות. הקסדצימליות, דצימליות, זה 8 כפול 4, 32, בעצם ספרות בינאריות. אוקיי, אז יש יחס. בסיס בינארי לאקסדצימלי, בסדר? אבל זה לא 7 ספרות? אפשר לקחת 32 ספרות בינאריות, ולחלק אותן ב-4, נקבל 8 ספרות אקסדצימלי. אבל זה לא 7 ספרות ולא 8? כי לקחת גם את 2 וגם את 1 כאקס, אבל זה 12, זה מספר. אז מה, אבל בשביל להגיד 1, אני צריך להגיד 0, 0, 0, 1. הבנתי, סבבה. בסדר? ככה, שכותבים ככה, הכוונה להגיד 0, 0, 0, 1. ו-2 זה יהיה 0, 0, 1. טוב, אז אני צריך 4. 4. סמכו עליי. ככה עובדים, עוד, אל תדאגו, זה יותר ויותר יעשה שכל בכל שנתקדם בתרגילים, ובכל שתתקדם בחומר גם, תבינו למה המחשב צריך לקבל מספר קבוע של ביטים. כל אחד, ואני אומר ספרות, אתם תשמעו גם, כשמדובר בבסיס בינארי, אתם תשמעו את המילה ביט, תשמעו גם את המילה בעברית סיבית. אז זה מספר הסיביות, מספר הביטים, זה אותו דבר. זה זמן לעוד תרגיל. בואו תנסו בעצמכם. אז יש לנו פה מספר. המספר הוא מספר בבסיס 16, כלומר בבסיס אקסדצימלי. רשמתי לכם פה עוד שיטה להגיד שהמספר הוא בבסיס אקסדצימלי. אז יש פה את השתי הסימון הזה, זה נקרא 0x. 0x זה אומר בסיס 16. זה סימון. ל-B שווה 16, לבסיס X הדצימלי. בעצם מה שאנחנו מתייחסים פה זה ל-A8F. ומה שאני רוצה שתעבדו לפי השיטה שאמרנו, לפי הסיגמה הזאת. יש לכם פה את המקדם, יש לכם את הבסיס שהוא 16, ויש לכם עוד מקדם ועוד מקדם. כלומר, 3 ספרות ואת הסכום בין שלושתם מוכפלים בבסיס. וכל פעם החזקה של הבסיס עולה ועולה. בואו תגיעו לייצוג או לערך של המספר הזה בבסיס עשרוני. אז קחו לכם, בואו נגיד, 3 דקות בשביל זה, ונפתור ביחד ב-443. שאלות אתם מוזמנים לשאול, להפריע, אתם לא מפריעים. זה הזמן שלכם, מישהו לא סגור על משהו, כאילו אני חושב בכיתה, כן. אתה יכול לחזור על ה-0x, פספסתי? אז אני מבקש קודם כל להשתדל לא לפספס, כאילו... איבדתי פוקוס לרגע. אז חשוב שבאותו רגע תגידי, בסדר? אל תחכי. כי אני רוצה שכבר תפתרי את התרגיל. 0x ו-b שווה 16 זה אותו דבר. זה רק עוד שיטה להגיד את אותו דבר. סבבה.
בסדר? שחר, אם את רואה שאת פספסת, באותו רגע, אל תתביישי. אל תחכי. יש תשובה גבוהה על גיא. אז בוא תבדוק את עצמך מולי, אני אפתור את זה עוד מעט. בסדר. או שאתה יכול להתקדם בשקף אם אתה סקרן, תקדם קצת בשקפים ותראה את הפתרון לפי. גיא, יש לי שאלה. כן. הכוונה בתרגיל פה זה פשוט לקחת את ה-A, 8 ו-F, להמיר אותם כאילו למספרים בבינארי, שזה כל אחד 4 ספרות, ורק כך לעשות את החישוב לפי 16, לפי בסיס 16, זאת אומרת, זה מתחיל לא, בוא לא, נגיד אם לא יש ביקש, לי... הוא לא ביקש להמיר לבינארי, הוא ביקש להמיר לעשרוני. אני עכשיו רוצה שתגיד לי, מה המספר שפה, 3,026. 158, זו התשובה לך להיות, משהו כזה. אני לא רוצה בינארי, אני רוצה סרוני. מי שסיים יכול להקליק, לעבור קדימה במצגת, לראות את הפתרון, יכול לבדוק את עצמו, ואם הוא לא הצליח, שינסה שוב. אז יאללה, אני פותר. אתם יכולים לעצור אותי ולשאול שאלות, למה עשית ככה, למה דווקא בצורה כזאת. תרגישו חופשי לעצור, לשאול. בשביל זה אני פה. אז תראו, אני לוקח את המספר הזה, ובדיוק כמו שעשינו מקודם, אני משתמש באותה הטכניקה של הסיגמה, הרי אני יודע שמה שכתוב פה, ה-F הזה, זה המקדם של הבסיס בחזקת 0. וזה, והשמונה הזה זה המקדם השני של הבסיס בחזקת 1, וזה המקדם של הבסיס בחזקת 2. עכשיו הבסיס אצלנו, 16. אז מה שאני אקבל זה שווה למה? בואו נראה את הראשון, זה שווה ל-F כפול B, אני פשוט מפרק את זה בסדר, B בחזקת 0 ועוד 8 כפול B בחזקת 1 ועוד A כפול B בחזקת 2. עכשיו, ה-F, 8 ו-A וה-B האלה, יש להם משמעות. אם אני רוצה להמיר אותם לעשרוני, אז כדאי שאני אדבר במספרים העשרוניים כמו שאני מכיר. אז אם אני הולך אחורה לטבלה, אני רואה ש-F שווה מה? 15. F זה 15, נכון. איך אני גם יודע ש-F זה 15? זה האחרון. ואני יודע שבבסיס 16 האחרון יכול להיות, המקדם האחרון יכול להיות עד 15. אז F זה האות הכי גדולה, באמת 15, כפול הבסיס שזה 16 בחזקת 0. ועוד 8 כפול הבסיס שזה 16 בחזקת 1. ועוד A שזה 10 כפול הבסיס 16 בחזקת 2. עכשיו אל תלחצו מזה שאתם לא סגורים כמה זה F, כמה זה A, כמה זה B, כמה זה C. קודם כל, תמיד אפשר לפתוח שקף, וזה לא משהו שאתם צריכים לזכור בעל פה, מצד אחד. מצד שני, אני בטוח שזה יהפוך להיות משהו שקל לזכור אותו, אחרי שעושים אותו כמה תרגילים כאלה, וכבר אתם זוכרים, ברגע שזוכרים גם ש-A זה 10, אז B זה 11, C זה 12, D זה 13, וכן הלאה וכן. אז כל מה שנותר לנו לעשות פה זה בעצם לסכום, נכון? אז יש לי 15, ועוד 8 כפול 16, שזה 6 כפול 8, 48 ועוד 8, זה ועוד 80, זה 128, ועוד 10 כפול 16 בריבוע, 16 בריבוע זה 256. סך הכל קיבלנו 2,707. משהו לא מסתדר לי. בסדר, כן. נכון. בסדר גם. טוב, אז זה הפתרון.
הכל מופיע פה. כן, הנה, 2003, הכל בסדר. אז זאת המראה בעצם של בסיס, בעצם מה שעשינו עכשיו, תימו לב, תמיד ביקשתי מכם להמיר לעשרוני, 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 אבל לא דיברנו על בסיסים אחרים, מעבר מבסיסים אחרים. בסדר? כלומר, לא אמרנו בוא נעביר דווקא נגיד מי עשרוני לבסיס מספר 2, לבסיס בסיס 2 או בסיס בינארי. אז בואו ניקח דוגמה, הדוגמה הזאת הופיעה בהרצאה, רק בשביל רענון. אז אם יש לי 37 בבסיס 10, כמה זה בבסיס 2? תרגלתם עם רפי את שיטת השארית, הוא קרא לזה שיטת הקווים הקטנים. מה אנחנו עושים בעצם? אנחנו אומרים, אוקיי, בואו נפרוס בפנינו את ה... בעצם את האפשרויות שיש, או את הסכום של כל בסיס בחזקתו. מה זה אומר? אתם זוכרים שאם אני שם פה, בואו נשים פה איזה כותרת, אני אגיד זה I שווה, I זה האינדקס באותה סיגמה, אז פה I שווה 0, I שווה 1, I שווה 2, עבור הספרה הזאת, כן? אני שם מעל הספרה המתאימה. קצת מרחק אני צריך, כדי שיהיה פה מקום לכתוב, 3, 4, 5, 6. אז זה ה-I. בעצם המקדם פה, זה המקדם, יכפיל את הבסיס בחזקת ה-I. אז מה הבסיס? 2, נכון? 2 בחזקת 0, 2 בחזקת 1. 2 בחזקת 2, 2 בחזקת 3, 2 בחזקת 4, 2 בחזקת 5, וכן הלאה וכן הלאה. אז מה שקורה פה זה המספר שאני החליט לכתוב פה, שאם מדובר בבסיס בינארי, אז האפשרויות שלי זה או 0 או 1. וגם פה לשים או 0 או 1, או 0 או 1, או 0 או 1, או 0 או 1, או 0 או 1. אני אצטרך לבחור האם לשים 0 או האם לשים 1, כן? כי אני יודע שהאחד הזה יכפיל לי את, את החזקה הזאת, את הבסיס בחזקה. אז אפשר לעשות את זה ככה, ואפשר גם במקום לחשוב על זה כשתיים בחזקת או בסיס בחזקת, פשוט לרשום את, את המספרים. כלומר, שתיים בחזקת 0 זה 1, אחרי זה 2, אחרי זה 4, אחרי זה 8, אחרי זה 16, 32, 64. זה בסך הכל חזקות של 2 שאני עולה. עכשיו אני יכול להגיד לכם, אוקיי, זה 0 או 1 שיכפילו לי את 1, אני צריך לסכום את המספרים פה כדי להגיע ל-37. עכשיו השיטה, שיטת הקווים הקטנים אומרת, תלך מהגדול ביותר שאתה יכול להכיל בתוך ה-37. מה זה אומר? בואו ננסה, נתרגל את זה ביחד. אני אכתוב פה או 0 או 1, בהתאם למסקנות שאני אגיע אליהן. תעזרו לי. 37. אם הייתי מסמן פה 1, אז בעצם אני כבר אומר שיהיה כתוב פה 1 כפול 64 ועוד, נכון? אז זה לא טוב לי. כי כבר חרגתי מה-37. אז מה חייב להיות פה? 0. 0. לא יכול להיות שיהיה 64 ביט... הביט פה יהיה 1, הספרה פה תהיה 1, כי 1 יהיה מוכפל ב-2 בשישית, כי זה המיקום שלו, ו-1 ב-2 בשישית זה 64, אז כבר אני אעבור את ה-37. אז אם אני מנסה להמיר לבינארי, ואני כבר בייצוג בינארי שהוא יותר גדול מ-37, אז אני הולך בדרך הלא נכונה. אז כדי לתקן זאת, אנחנו צריכים לשים פה 0. אז בעצם פה אני אשים 0. ואז אני אעבור למיקום הבא. שימו לב, הפעם אני הולך משמאל, מהגדול לקטן. ופה יש 2 בחמישית. כלומר, אם אני שם פה 1, זה 1 שמכפיל את 2 בחמישית, אני אקבל 32. זה בסדר? זה טוב לי? כן, מצוין. מצוין, כי מתוך 37 כבר הצלחתי 32 לתפוס. אז זה כאילו עשיתי ככה. אז יש לי קודם כל פה 1, ועכשיו כל מה שנשאר לי... זה להגיד, אוקיי, 32, בתוך ה-37 האלה, הצלחתי כבר לייצג בבינארי, יש פה 1, נשאר לי עוד 5 בבסיס 10. ואני ממשיך הלאה, אני אומר, אוקיי, 16 לייצג את 5 בעזרת 16, לא טוב לי.
אני לא אצליח. זה יותר מדי. 16 זה יותר מדי, אני שם פה 0. 8 זה גם יותר מדי. 8 גדול מ-5. אז אני שם פה 0. 4 לא גדול מ-5. יופי. אני יכול לנסות להגיע ל-5 הזה בעזרת ה-4 שקיים לי פה. אז את ה-4 הזה אני אכתוב, אני אשים פה 1. וכבר יש לי 32 ו-4, 36 מתוך 37, הצלחתי לייצג. חסר לי רק עוד 1. 1 בבסיס 10 זה כמו 1 בבסיס בינארי, נכון? וזה לשים בסך הכל פה 1, יכול לשים פה 0, ותראו מה שקיבלנו, בעצם קיבלנו שהם 37 בבסיס עשרוני שווה למספר, ואנחנו מדברים על מספרים חיוביים, 1, 0, 0, 1, 0, 1. בבסיס 2. מי שרוצה לבדוק את עצמו, יכול, להגיד, אוקיי, זה 1 כפול 2 בחזקת 0, ועוד 1 כפול 2 בחזקת 0, 1, 2, ועוד 2 בחזקת, אני כבר לא צריך לרשום את ה-1, אתם מבינים, אבל בכל זאת, 1 כפול 2 בחזקת 0, 1, 2, 3, 4, 5. שזה שווה ל-32, זה שווה 4, וזה שווה ל-1, באמת קיבלתי 37. אז זאת שיטת הקווים הקטנים. זאת הייתה בעצם, שוב, לעשות משהו שכבר ראיתם, וחשבתי שזה חשוב שתראו איך עובדים בשיטת הקווים הקטנים. יש שאלות לגבי השיטה הזאת? תגיד רגע, גיא, חובה שהמספר השמאלי יהיה 0, נכון? כתבתי פה, אתה רואה? מספרים חיוביים בלבד. אז עוד לא נכנסתי לסימן, אם זה אומר שאם המספר הוא 1, אז מספר שלילי וכן הלאה וכן הלאה, עוד שנייה נעשה את זה. אוקיי. בסדר? אז הנה כל הפתרון, ותרגיל בשבילכם. תמירו את 17 מבסיס עשרוני לבסיס בינארי. אז אתן לכם, תעשו את זאת בשיטת הקווים הקטנים, תכינו מקומות, ותוכלו לעשות את זה. אתן לכם שתי דקות בשביל העניין הזה, ואז אני אתחיל לפתור. גיא, אפשר שאלה? בטח. ראיתי בפאורפוינט, במצגת, יש כאילו דרך אחרת לפתור את זה, כאילו לפתור את זה כמו ה-37, או לחכות לך לראות איך אתה פותר. תחשב לי, תפתור את זה כמו ה-37, ואני אראה לך משהו אחר. בסדר, כבר פתרתי איך 37, מחכה. כן, זה לא צריך לקחת הרבה זמן. כל מספר דו-ספרתי, לא אמור לקחת הרבה זמן. מי אמר שהוא פתר? איך קוראים לך? מייקי מג'ד. מג'ד, אז יאללה, בוא תעזור לי לפתור בשיטה שלך. כן, בקווים קטנים כזו. קווים קטנים, כמה עשית? כן, תעשה 1, 2, 4, 8, 6, 10, עד 6, 10, יש 5 קווים. 2, 4, 8, 16. אתה אומר 32 כבר לא צריך, כי זה יותר... לא, 32 לא. 5 קווים. זה יותר מדי גדול. אז רגע, אני שמתי 32, אני אשים פה 0. נשים 0. אז 1 ב-16. נכון. 0, 0, 0, 1. כי 1 כפול 2, קצת 4, זה 16. אז נשאר לי עוד 1 להגיע ל-17. בצדק אמרת, נשים פה 1 בסוף. ובאמת, מה שקיבלנו זה 1, 0, 0, 0, 1, בסיס 2. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה להראות לכם איך המחשב עושה את זה. ולמה אני רוצה להראות לכם את זה? כדי שעוד מעט אתם לומדים C, נכון? כן. שפת C. אז עוד משהו כמו חודש, חודש וחצי, תלמדו מספיק חומר ב-C, ויבקשו מכם, אחד התרגילים שיבקשו מכם, זה להמיר מבסיסים. ממש, לקחת מספר ולייצג אותו בבסיס בינארי, למשל.
ואז תצטרכו למצוא דרך לעשות את זה. בשביל זה אני רוצה להכיר בפניכם את אופרטור המודולוס. מישהו מכיר? לא. מודולוס? כן, זה מה שמפריד בין השלם לשארית, לא? בעברית שארית. אם אני שואל אתכם את השאלה הבאה, תיקחו את המספר 10, תחלקו אותו ב-3. ואני רוצה את השארית, ותגידו לי, אל תגידו לי 3/3, אלא תגידו לי 3 עם שארית 1. אתם מבינים? אז פה שלמים, ופה שארית. כאילו מה קרה? אמרתי לכם, טוב, אתם באמת תקבלו 3/3 ייתן לנו 9, ואז אני צריך עוד 1 בשביל השארית. כדי להגיע לתוך 10. מה זה אומר לך? זה לא הבנתי. לחלק. 10 לחלק 3, זה מה שעשית פה? נכון. ככה עושים לחלק במקלדת. בואו נעשה עוד דוגמה. 5 לחלק ל-3. מה בשלמים? 1. וכמה שארית? 2. אתם מבינים? כי 1 כפול 3 ייתן לי 3, ואז כדי להגיע ל-5 יש לי עוד 2 שארית. מה רשמת שם לפני השארית למעלה? מודולוס. מודולוס, מודולוס. מודולוס, מודולוס. עוד שנייה נשתמש בו. מה זה 9 לחלק ל-4? כמה שלמים? 2 שלמים, שארית 1, נכון? אז תראו מה המודולוס אומר. המודולוס אומר, קח רק את השארית. כלומר, אם אני אשאל מה זה 10 מודולוס 3, מה אתם צריכים לתת לי? את השארית של החלוקה. בעצם אני שואל, מהי השארית בחלוקה ב-3? השארית בחלוקה ב-3 היא 1. מה זה 5 מודולוס 3? זה 2. כי חילקתי את 5 ב-3, קיבלתי 1 עם שארית 2. אז מעניין אותי רק השארית. זה למקרה נראה כמו אחוזים או שיש קשר? כאילו זה נחשב כמו אחוזים? ככה מסמנים. או סימן שונה, אוקיי. אין שום... את תראי שאומר, זה לא אחוז. זה רק סימון, בסדר? רק סימון, לא יותר מזה. אז 9, מודולו 4, זה 1. אוקיי, אז הבנו מה זה מודולוס. מישהו שלא הבין, שירים את האצבע עכשיו, שיגיד, עוד תרגיל 2, אין לי בעיה לעשות. עכשיו תראו. אני אקח את 17 ואני אעשה את הפעולות הבאות. כמה זה 17 מודולו 2? עכשיו למה בחרתי 2? כי הבסיס שלנו הוא 2. 1. זה 1. אז תראו מה אני אקבל. אני אקבל את, וזה אני אקרא לזה שלב ה-0, אני אתן פה שלב, שלב מספר, וזה שלב 0. בסדר? לא הבנתי, למה זה 1? כי תחלק 17 ב-2, תקבל 8 עם שארית 1. זה מה שאני רוצה, שתביא לי את השארית. טוב? אם לא הבנת שארית, היית צריך להגיד מקודם, שאני שאלתי מי לא הבין, אבל שארית. חשוב להבין, אם לא הבנת, תבקש ממני בסוף השיעור להראות לך עוד פעם, כי זה חשוב. אז 17 מודולו 2 זה 1, ולכן אני רושם בשלב ה-0, הנה אני שם פה אותם שלבים, 0, 1, 2, מתאים לי לאינדקס, אני שם פה 1. עכשיו, מה נשאר לי בעצם? 16? 8? אז מה שאני עושה, עכשיו אני עושה כזה דבר. אני אומר, אוקיי, בוא ניקח את ה-17, ונחלק אותו ב-2, רגיל, זה לחלק במחשב, מי שלא הבין, מה שאתם מכירים כנקודותיים או כשבר, ואני אקח רק את השלמים. מה השלמים? 8. אוקיי, אז כל זה שלב 1. שלב 2 אומר, קח את ה-8 הזה ותעשה את אותו דבר. אז הנה, 8 מודולו 2, שווה כמה? מה שהאריס של 8 לחלוקה ב-2? אין שאריס. אין שאריס. אוקיי. אז את האפס הזה אני רושם פה. שימו לב, זה מה שאני רושם. תמיד אני רושם מה שהשארית מהמודולוס. השארית אני רושם,
ואז מבצע חלוקה בשתיים. 8 לחלק ל-2 שווה 4, נכון? אז עכשיו זה השלב, שלב 1 יסתיים, בואו נעבור, אנחנו בשלב 2. 0, 1, אני עכשיו ב-2. 4 מודול 2, זה שוב 0, ו-4 לחלק ל-2, זה 2. וזה הספרה הזאת, כן? רשמתי אותה פה, ואני בשלב 3. שלב 3, אני לוקח את השתיים הזה ושם אותו פה. 2 מודול הוא 2, תמיד מודול הוא הבסיס. 2 מודול הוא 2 שווה ל-0, רושם פה 0, ואז 2 לחלק ל-2 שווה 1. סיימתי עם השלב השלישי, אני בשלב רביעי. שלב רביעי, 2 מודול הוא 1, שווה לכמה? 0-1. 0. אחד מודול שתיים. אחד מודול שתיים. אחד מודול שתיים. לקחתי את האחד הזה, סליחה, שמתי אותו פה. אחד מודול שתיים שווה ל... אחד. אחד. כי קיבלתי אפס עם שארית אחד. אז שארית היא אחד. ואז תראו מה כתוב פה. אחד, רגע, את האחד הזה אני שם פה. ואז אחד לחלק לשתיים שווה לאפס. כן? בשלמים זה אפס, קיבלתי חצי, אבל בשלמים זה אפס. אני מסתכל רק על חלק השלם. 0.5, אז זה לוקח לפני הנקודה. לפני הנקודה זה אפס. ותראו מה קיבלתי. 1, 0, 0, 0, 1. אז זה נקרא, בסדר, זה אלגוריתם. עכשיו אתם לא מכירים את המילה הזאת עדיין, אלגוריתם. אלגוריתם זה במתכון. טוב? מתכון או שיטה. שיטה שבה המחשב ממיר להמרת מספר עשרוני לבינר. אז תהיה לכם מטלה, ואז תזכרו, גיא יראה לנו איך עושים את זה. ותחזרו, גיא יראה לנו. אתה אומר למה אני עוצר בשלב הרביעי? כי קיבלתי פה 2 שווה קיבלתי פה 0. ברגע שקיבלתי חלוקה ב-0, אין לי יותר מה להמשיך, אני אמשיך לקבל 0, 0. לא, אני מתכוון להתחלה, 1 מודל 2 שווה 1, איך שווה 1? 1 לחלק ל-2. טוב, חצי, חצי. לא, אין חצי, בשלמים. אני אמרתי, תתן לי תשובה בשלמים ושארית. אז התשובה בשלמים היא אפס. כן. אני לא יכול לחלק אחד לשני אנשים. יש לי עוגה אחת. כן, כן. בסדר, אני רוצה לחלק לשני אנשים. כמה שלמים אני אקבל? אני לא אקבל שום שלם, אני אקבל חצי. אז יש לי שלם, אפס, שארית אחד. אז מי שצריך חזרה על מודול, אני אעזור לו בסוף השיעור. בסדר, אני רוצה להתקדם. זה פחות קריטי כרגע, זה יעזור לכם עוד מעט, ממש עוד מעט. אתם תודו לי שהראיתי לכם את זה כבר עכשיו. אבל שזה ידגדג לכם, זה טוב, זה לא מופיע עדיין בשיעורי הבית, זה יופיע בשיעורי הבית. אבל חשוב שזה כבר עכשיו יהיה אצלכם בראש. לא להילחת אם זה לא יושב טוב, זה מופיע פה, ממש באופן מסודר, בדיוק כמו שעשינו עד עכשיו. ונעבור לתרגיל הבא. אז יש לכם פה עוד תרגיל? שוב, תנסו, הפעם, תנסו לעשות את השיטה שאני הראיתי לכם, אבל לייצג בעצם מספר 16 בבסיס הקסדצימלי. בסדר? אתם יכולים לנקוט באחת משתי השיטות הבאות. אחת, זה השיטה שאני הראיתי לכם עכשיו, שזה נקראת שיטת השארית, שזה כל פעם לעשות מודול הוא הבסיס, ואז לחלק, שזה אולי לא כדאי בשלב זה לעשות, אנחנו נעשה שיטה אחרת. מה השיטה, איך לפי דעתכם כדאי לכם, אם מישהו יוכל להגיד לי, מה השיטה שלו להמיר 17, מבסיס 10, למשהו, סימן שאלה, לבסיס 16. להמיר את זה קודם כל לבינארי, ואז אחרי זה כל 4 ספרות בינאריות יש להם ייצוג בבסיס האקסדצימלי. מצוין, מצוין.
אז בואו נסכם את מה שמי אמר. מי זה היה? אדיר אמר. אדיר. אז להצעת אדיר, אפשרות ראשונה. בשלב ראשון, להמיר לבינארי. אז זה השלב הראשון. שלב שני, להמיר בינארי לאקסה. ואז אני רושם לכם פה כל ארבע ספרות בינאריות וספרה או שווה לספרה אקסדצימלית. ואני אגיד לכם פה עוד מה קורה אם אני אמרתי לבינארי, אמרתי אמרתי 17 לבינארי, ואז קיבלתי משהו, אתם יודעים מה, הרי יש לנו את האמרה לבינארי, בואו נעשה את התרגיל הזה, אמרה לבינארי 17 מ-10 שווה ל-1, 0, 0, 0, 1, לבסיס 16, לבסיס 2. אז זה שלב א', עשינו אותו. איך אנחנו עושים את שלב ב'? אנחנו לוקחים רביעיות. מאיפה אני לוקח את הרביעייה? מהטבלה? כן, אבל לא את המשמעות. שמאל? מימין. שמאל לימין. תראו, יש פה... יש פה כל כך הרבה, כאילו, אני יכול לקחת רביעייה כזו, נכון? רביעייה עד לפה. ואז אני תקע עם אחד פה, או אני יכול לקחת את הרביעייה הזאת. יותר גדולה, ואז היא תקע עם האחד הזה. אז מה כדאי? כן, אבל הימני הוא הכי פחות משפיע, לא? אפשר לקחת שני רביעיות. אז תראו מה אנחנו עושים, הרי אנחנו מחפשים ספרה, נכון? את ספרת האחדות, כביכול, את הספרה הראשונה. תמיד אני לא נלך, ניקח את האחדות. אז אני אקח את הארבע הראשונים. זה בעצם יהווה לי ספרה אחת. מהי הספרה הזאת? אפשר להוסיף אפסים, או שאי אפשר להוסיף אפסים משמאל? ספרה זאת תהיה אחת. רגע, שנייה אחת עם האפסים. בוא נדבר על הספרה הזאת. 0, 0, 0, 1. מה זה 0, 0, 0, 1 ב-X-אדצימלי? 1. זאת ספרת הספרה הראשונה בבסיס ה-X-אדצימלי, 16. עכשיו עוד ספרה אחת. מה הספרה שפה מופיעה? 16. A, F. לא, אין ספרה כזאת. מה כתוב פה? אחד. אז עכשיו, יש פה בעיה. זה אחד כפול שתיים ברביעית, לא? תראו. שתיים ברביעית, כן. לא, זה אף. שנייה. עם כל הניחושים, בואו אני אעשה לכם סדר. יש לנו פה נתון. כתוב מספר שלילי או חיובי? חיובי. עכשיו, מה רפי לימד אותנו בהרצאה? הוא אמר, אם יש אחד מוביל, כלומר, אחד ראשון, המספר הוא מספר שלילי. אבל המספר הוא לא שלילי. כלומר, חייבים להיות פה אפסים עוד קודם. אז בואו נסדר את זה ככה שהוא לא יהיה שלילי. עוד לא נכנסתי למספרים שלילים. אבל אמרנו שהוא שלילי רק אם אומרים את זה מראש, כאילו אם מגדירים. נכון, לא אמרנו מראש, אבל אמרנו חיובי. אבל אז כדי להגיע למספר, למה אני אומר את זה? כי יש הבדל בין 0001 ל-1111. זה מספר אחר לגמרי. לכן, הרביעה הבאה תהיה 0, 0, 0, 1. וזה גם אחד. רוצים לבדוק? תמיד שאני משלים, אני משלים עם אפסים? לא תמיד. לפי אם המספר הוא חיובי או שלילי. עוד רגע נגיע לזה, בסדר? כרגע המספר הוא חיובי, בוא נגיד ככה, אני לא נוגע עוד במספר שלילי. אם המספר הוא חיובי, לרפד באפסים. זה נקרא לרפד. לשים עוד בהתחלה. להוסיף עוד אפסים. אז אפשר להשלים. אפשר כמה אפסים שרוצים? את רוצה להשלים לרביעייה. אני שואלת אם אפשר להוסיף שלוש אפסים, וזה לא משפיע בכלל. אם אני אוסיף פה עוד רביעייה של אפסים, אז מה תכתבי פה? אפס, נכון? ועוד רביעייה, זה עוד אפס. זה לא משנה. זה אפס. אז הכפלת את אפס במכנה. אז אם המספר חיובי,
משלימים אפסים לרביעייה. בסדר? זה כרגע עם המספר החיובי. תרגיל הבא, אנחנו מתחילים לדבר על מספרים שליליים. רגע, אבל אפשר להבין למה אתה משלים את המספרים משמאל ולא מימין? מימין ולא משמאל. אני מתחיל מימין, מימין לשמאל, מימין לשמאל. הגעתי פה, לא היה, אני ממשיך להשלים. עד שאני מגיע לרביעייה, מימין לשמאל. לא, השאלה היא למה אתה לא משאיר את האחד משמאל. אני לא משאיר את האחד משמאל? הוא שואל למה לקחת מצד ימין את, את הריבוע כביכול ולא מהאחד השמאלי. כי אני, תראה, בוא נבדוק את עצמי שאני עשיתי משהו נכון. בוא תסתכל, אני צריך להגיע ל-17, נכון? בוא תגיד לי איך אני חוזר ל-17. אני, לפי הסיגמה הזאת שלמדנו בהתחלה, אני צריך לקחת את ספרת האחדות, 1, תכפיל אותו בבסיס בחזקת 0, והספרה השנייה, הספרה הזאת, היא גם 1 במקרה, 1 כפול 16 בחזקת 1. בוא נראה שאני באמת קיבלתי 17, אז הנה יש לי 1 כפול 16 בחזקת 0 זה 1, 1 כפול 16 בחזקת 1 זה 16, אז קיבלתי 17. בבסיס 10. יש לי שאלה. בסדר? רגע, בוא נתבדע שהבחור שלא הבין מקודם למה עשיתי ככה, כדי לקבל את התוצאה הנכונה. תראה, אם הייתי עושה כל דבר אחר, הייתי בעצם הורס. אני לא רוצה להרוס, אני רוצה לשמר את המצב, אני רוצה לשמר את המספר. לא יכול להיות שאני אגיד, פה זה 17, פה זה 48, וחזרתי ל-17, לא היה עובד. בסדר? זה חייב להיות תמיד 17, 17, 17, 17, 17 בייצוג 16, 17 בייצוג 10, 17 בייצוג בינארי, 17 בייצוג אקסדקטימלי, תמיד ניתן לי 17. כן, שאלות נוספות. כן, למה העברנו את זה קודם כל לבסיס בינארי ואז ל... כי למדנו. אוקיי, תודה. כי זה כבר מה שלמדנו, אנחנו יודעים, ואנחנו יודעים שזה רביעיות, וזה שימושי וזה קל. כי זה קל, אנחנו כרגע מספרים פשוטים, 17, חכה שנגיע למספרים יותר גדולים, כמו 3,438, תתחיל להאמיר לי, אז קצת יותר קשה, נכון? אז לאט לאט. אנחנו יודעים שיטת הקווים הקטנים לעשות לרביעיות, ואז לוקחים כל רביעייה, ואז כל רביעייה היא בטווח מ-0 עד F. ואז זה קל. זה קל להגיד מ-0 עד F, זה כולה להסתכל על 4, 4 ספרות בינאריות, 0 עד F, לא קשה כל כך. אוקיי, תודה. נתרגל את זה עוד הרבה... אם התקווה... אפשר שאלה גם? כן. אם היה לי בסוף אחד בצד שמאל, בצד שמאל במקום האחד היה לי אפס, אז גם הייתי מוסיפה שלוש אפסים, נכון? אם היה לך פה אפס? כן, אז הייתי גם משלימה לשלוש אפסים. אז זה ארבע פעמים אפס זה אפס. כן, כן. ואז אתן לך את המספר אחד. אבל מראש לא היית מגיעה למצב הזה, כי היית מתחילה באחד, אז יודעת שאת צריכה רק ספרה אחת. אבל בסדר. כן, תשלימו. תשלימו לאפסים כשמדובר במספר חיובי. בואו נדבר על מספרים שהם לא חיובים. יש לכם פה את השיטה הנוספת, שזו אותה שיטה שעשינו מקודם, רוצה להראות לכם שזה עובד גם בבסיסים אחרים. פשוט עושים מודולו, ואז חלוקה, מודולו ואז חלוקה, מקבלים שוב אחד ואחד. עשינו את זה בשתי השיטות. את זה אני רוצה פחות להתייחס אליו כרגע, כדי ש... מספיק טעמתם מהמודולו בשלב זה. רגע, מה זה אבל, למה, יש לי שאלה על זה, למה על זה פה מודולו? על זה, תעשו לא בשיעור, בסדר? אני לא... זה חורג מהחומר, זה השערה. אז אני מעדיף את ההשערה לתת לכם לאט לאט לספור, בסדר? כאילו, זה לא השערה ברמה של מדעי המחשב, אתם חייבים לדעת מה זה מודולו. אתם תראו מודולו כל הסמסטר, כל השנה, כל החיים. כאילו, אתם תראו מעכשיו, כל הזמן תראו מה זה מודולו, אבל אני רוצה לתת לכם את זה בתאימות. אז בואו, טעמנו מספיק, בואו נמשיך הלאה. שמחו עליי. ייצוג מספרים בינאריים מכוונים בשיטת המשלים לשתיים. אוקיי, אז קודם כל אנחנו מדברים פה על מספרים מכוונים. מה זה מכוונים? שיש להם אפשרות להיות גם שליליים, לא רק חיוביים. זה נקרא מספרים מכוונים, כי יש כיוון, כאילו, כיוון על ציר המספרים. כיוון השלילי. כאילו לא מסומנים. כן, והם כן מסומנים,
הכוונה למספרים מסומנים, יש להם סימן, יש להם מינוס או פלוס, יש להם סימן, והשיטה היא שיטת משלים לשתיים. מה זה שיטת המשלים לשתיים? מישהו יודע? עברתם על זה בהרצאה? כן, פשוט מאוד. לא עברנו בהרצאה. לא. איך, אוקיי, אז מה, איך רפי אמר לכם שאתם יודעים להבדיל בין מספר שלילי למספר חיובי? אם יש אחד בהתחלה, ואם אמרו לנו. ואם פשוט אם זה מוצג לנו כעובדה. אוקיי. נתון. בואו נעשה לכם סדר. אז הרבה פעמים קצת קשה, זה לא בדיוק עובד ככה. להגיד שיש אחד בהתחלה, זה לא אומר לי שהמספר הוא בשיטת המשלים לשתיים. שיטת המשלים לשתיים זו שיטה שצריכים להגיד מראש שזאת השיטה שבה אנחנו מתכוונים לדבר על מספרים שליליים. עכשיו אני אגיד לכם שהמחשב שלכם הוא משתמש בשיטת המשלים לשתיים, ולכן לומדים את השיטה הזאת. זה לא שאנחנו סתם בא לנו להנפיץ איזו שיטה. השיטה הזאת, שיטת המשלים לשתיים, זאת השיטה שבה המספרים שליליים מיוצגים במחשב. עכשיו, יש פה, אתם אומרים, בואו ניקח, אני אקח שנייה את זה דף חלק, אוקיי, אז בוא ניקח מספר. מה המספר הזה בבינארי? מה המספר הזה? חמש. שווה לחמש בבסיס. עכשיו אני אומר לכם, בואו תמירו אותו, אני רוצה מינוס חמש. מינוס חמש, איך אתם עושים? הופכים סימן, אחרי האחד. איך אני אוכל מהאחד, אחרי האחד. רגע, אז בואו, התחלתי באחד, זאת אומרת, בגלל שהתחלת באחד, אז יכול להיות שאמרת מראש שזה מספר שלילי, בואי, התחלתי באחד. לא, אחי, אנחנו מחליפים את הספרות, אחד מצד ימין משאירים את האפס. אמרתם שלא למדתם שיטת המשלים לשתיים. לא, למדנו את זה בסוף ההרצאה. למדנו להמיר. למדנו את זה, הוא פשוט לא הסביר לנו את הכותרת. הוא לא אמר שזה משיטת המשלים לשתיים. אוקיי, אז אני נדעתי לזה שם, זה באמת, פשוט תכירו את השם. זה בטח הופיע ולא הוזכר, אבל שיטת המשלים לשתיים זאת השיטה. בעצם זאת השיטת ייצוג. אז תראו, אז כרגע המספר הוא חיובי. עכשיו אני רוצה להראות לכם בעייתיות. אם אני אומר, בואו תאמירו את המספר הזה, כאילו נסתכל רק על הביט הזה, על ביט הסימן, וכל השאר אני אשאיר אותו דבר. אני אומר עכשיו זה מינוס, סליחה, רשמתי 4, מינוס 5, נכון? כי זה מינוס, וזה 5. תהיה לי בעיה. תהיה לי בעיה, מתי? זה מינוס 8 ועוד 5. בדיוק, זה מינוס 2 בשלישית ועוד 5. תראו, תהיה לי בעיה כשאני אנסה לעשות חיבור בין מספרים וחיסור בין מספרים שליליים. אתם, אני מקווה שראיתם את זה בהרצאה, אין לי זמן להראות לכם דוגמה, כי יש רק עוד 10 דקות ואני רוצה את התרגיל האחרון. אבל תהיה לי בעיה כשאני אנסה לחבר בין מספרים שליליים. ושיטת המשלים לשתיים פותרת לי, לחבר ולחסר, כן? בין מספרים שליליים. שיטת המשלים לשתיים פותרת לי את הבעיה הזאת. אז אני, עוד שבוע הבא, אנחנו נבצע פעולות של חיבור וחיסור מספרים מכוונים, מספרים שליליים וחיוביים. השבוע אנחנו נעשה רק המרות. אני רוצה שנלמד איך להמיר בשיטת המשלים לשתיים. רפי תרגל את זה איתכם, ראיתי שאלה לכם בה. הרצאה, אז בואו נעשה את התרגיל הבא, ובזה נסיים. יש שתי שיטות. רפי יראה לכם שתי שיטות או שיטה אחת? שיטה אחת. יראה לנו שיטת עד האחד הראשון. עד האחד הראשון. אז אני אראה לכם שתי שיטות, כי אחת מהן, שיטה הראשונה, אני נורא מכוון מדעי המחשב, ואיך המחשב עושה את זה. לכו תגידו למחשב, תחפש את האחד הראשון. המחשב יותר אוהב משהו שעובד תמיד ומשהו שקל לו להבין. אז השיטה הראשונה, זו שיטה שהמחשב יודע להבין אותה. מה אכפת לכם? למדתם עוד משהו? כשאתם צריכים לעשות את התרגילי בית ולעשות את זה בעצמכם, תעשו את השיטה השנייה. אז אני אראה לכם איזה טיק טק.
בסדר? תבחרו אחת משתי השיטות, מה שאתם רוצים לעשות, אני ממליץ על השיטה השנייה יותר קלה. אני רוצה, סליחה, אני רוצה מינוס 20, בבסיס עשרוני, כן? זה מינוס 20 עשרוני. לייצוג בייצוג בינארי של המשלים לשתיים. אז דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות, זה לקחת את מינוס 20 הזה, להפוך אותו ל-20, זה כאילו 20, זה 20 רגיל, שמתי אז מינוס בחוץ. אוקיי? אז שלב הבא, זה לקחת כל ביט, כל סיבית, ולהפוך אותה. מה זה אומר להפוך אותה? איפה שיש 0, אני שם 1, איפה שיש 1, אני שם 0. אז תראו, בהתחלה היה ככה, מינוס כזה, הפך להיות כל אחד, אם אני מסתכל פה למעלה, הנה הוא, זה אותו אחד, האפס הזה הפך לאחד, ואחד הזה פה הפך לאפס. ברור, מה עשיתי? אז זה השלב הראשון, זה שלב אחד. השלב השני זה להוסיף אחד. אני יודע שעוד לא דיברנו על איך אנחנו עושים חיבור בין מספרים, אבל בחייכם להוסיף אחד, זה לא עוד להוסיף מספר שלם, רק להוסיף אחד, אז אמרתי, טוב, אנחנו נוכל לחיות עם זה, אבל בואו שנייה נסתכל על איך עושים את זה. אחד ועוד אחד, כמה זה? בבסיס בינארי. אחד ועוד אחד זה שתיים, נכון? שתיים, איך אני רושם? בואו נעשה את זה פה בצד. אחד ועוד אחד זה שתיים. איך אני כותב שתיים בבסיס בינארי? אני כרגע מדבר... אפס אחד. זה אפס אחד, נכון? אז זה כאילו אתם זוכרים את ה... כמו שלימדו אותנו לזכור אחד, אז את האחד הזה אני זוכר. זוכר אותו. זה בעצם נקרא, בסדר, זה שאני זוכר. אז הנה, אני אשים אותו פה למעלה. אז אחד ועוד אחד זה אפס, ואני זוכר אחד. אז זה אחד הזה, אני מוסיף אותו לזוג הבא. אז אחד ועוד אחד, זה שוב, אחד ועוד אחד ועוד אפס, זה שוב אחד ועוד אחד כמו מקודם, זה לשים אפס ולזכור אחד פה. ואז אחד ועוד אפס ועוד אפס זה אחד, וכל השאר... אני לא זוכר כלום, אז זה מה שנשאר לי, ותראו מה קיבלנו, קיבלנו חברים מינוס 20. בסדר, אז זה הייצוג של מינוס 20 בשיטת המשלים לשתיים. זה נראה לי יותר קשה, אבל לא? כן, אבל ככה המחשב עושה את זה, בסדר? בואו נעשה את זה בשיטה הקלה יותר. די, אתה יכול רגע להסביר למעלה את מה עשית שם? מינוס, זה 20, בואו נראה, בואו תראה, אני רוצה לשים את המסך, ונעשה את השיטה השנייה. אני רוצה מינוס 20. להפוך אותו למינוס, בסדר? ואז פה שיהיה כתוב 20. אבל ה-20 הזה שיהיה כתוב בבסיס 10, או זה שיהיה כתוב בבסיס 2. אז איך אני ממיר 20 לבסיס 2? אני יודע שזה 16 ועוד 4, נכון? אז הנה 16. 1, 0, 1, 0, 0. כי זה 1 כפול 2 בריבוע. ועוד 1 כפול 2 ברביעי. שמתי פה עוד 0, סתם בשביל להראות לכם שזה, כאילו חייב תמיד עוד 0-1, כדי שנוכל להפוך אותו לשלילי את המספר. עוד מעט תבינו למה. אבל אוקיי, אז כל מה שעשיתי עכשיו זה אמרתי אותו למינוס. אמרתי אותו מינוס, את ה-20 אמרתי מ-עשרוני לבינארי. עכשיו, מה אומרת השיטה השנייה? אחרי האחד להפוך את ה... היא אומרת, באחד הראשון שנתקלים בו, להתחיל להפוך. את האחד הראשון משאירים, ואחר כך מתחילים להפוך. כן, אז היא אומרת, בואו נזהה את האחד הראשון מימין. תימו לב, אני אומר, בואו נעבור מימין לשמאל. אז האחד הראשון מימין, בואו ניקח צבע אחר, צבע אדום, אני מחפש אותו, הוא פה? לא. הוא פה? לא. והנה מצאתי אותו. מה אני עושה בעצם? אני מתחיל להעתיק עד אליו, זאת התוצאה שלי, תראו, התוצאה שלי. עד אליו כולל, נכון? עד אליו כולל אותו, בדיוק. כולל אותו. עד אליו כולל אותו, אני משאיר את הכל כמו שהוא. אחריו מה אני עושה? מתחיל להחליף 0 ב-1 ו-1 ב-0. הופך סימן, זה נקרא להפוך סימן, או להפוך מ-0 ל-1, 0 יהפוך להיות 1, 1 יהפוך להיות 0, ועכשיו תבינו למה היה חשוב לי לשים פה עוד 0. אתם מבינים למה היה חשוב לשים פה עוד 0? כי את ה-0 הזה הוא יהפוך ל-1. ועכשיו, מה זה אומר לי שיש פה 1? מינוס.
שלילי. שהמספר הוא שלילי. מצוין. אבל אם יש לך סוגריים לפני, אז המינוס מינוס הוא לא נהיה פלוס? אבל זה לא, זה בשבילי, זה לא באמת. אה, אוקיי. ועכשיו כבר אין לי סוגריים, אתה מבין? זה כאילו, זה לא באמת איזה שהיא כתב מתמטי ידוע, וזה מוסכמה, זה משהו שאני, שיטה שאני נוח לי לעבוד איתה. בסדר? מה שמעניין אותי זה ההתחלה והסוף. מינוס 20 בבסיס 10 שווה ל-1, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 0, בבסיס 2. עכשיו אני, וגם יודע שזה המשלים ל-2, אז המספר הזה הוא מספר שלילי. עכשיו בואו, ניקח את המספר הזה, יש לנו עוד 3 דקות, יופי, מצוין. בואו נמיר אותו לאקסדטימלי. אקסדטימלי זה B שווה 12. איך אני עושה את זה? אתה ממיר את הארבע הראשונים, ואז אתה מוסיף 0-0 לשתיים שחסר להם. בואו נעצור שנייה, בואו נחשוב רגע. אבל זה במינוס עכשיו. בדיוק, רגע, בואו, את הרביעה הראשונה, אני מסכים איתך. 1-1-0-0, מה זה 1-1-0-0? זה 2 בריבוע, 2 בשלישית. זה C. זה 8... נכון, ועוד 4 זה 12, 12 באקס הדצימלי, 10 זה A, 11 זה B, 12 זה C. אז מפה מגיע לי C. זה בבסיס 16. מצוין. עכשיו בוא נראה לגבי המספר הזה. כתוב פה 10. אם אני אומר שאני מרפל באפסים, שם פה שני אפסים, הפכנו את המספר לחיובי, לא? בוא נראה מה יקרה. כן, כן, אבל אני זורם עם מצמי כזה. תזרמו איתי גם אתם. אני לוקח את הרביעה הזאת, בסדר? רביעה כחולה בעירה. 0, 0, 1, 0 זה המספר 2. נכון? 2 זה 2 פה. קיבלתי 2C. 2C, בואו ננסה להמיר אותו חזרה למספר... אנחנו בשיטת המשלים ב-2, בואו נמיר אותו חזרה לעשרונים, ונראה אם אנחנו מקבלים מספר חיובי או מספר שלילי. עכשיו, לא צריך להיות גאון בשביל לראות שבסך הכל זה לקחת את החץ הזה, נכון? ולהמיר חזרה, אם אני ממיר בצורה כזאת, אוקיי, אז ה-C הזה, זה המספר הזה, אחלה, וה-2 הזה זה המספר הזה. מה קיבלתי? בואו נראה מה קיבלתי. קיבלת בחיובי. קיבלתי מה? בוא נמיר אותו לעשרוני. אז יש לי 2 בשלישי, 2 בריבוע, נכון? 2 בריבוע, טוב, זה לא רואים כל כך טוב. 2 בריבוע, ועוד 2 בשלישי, ועוד 2 ברביעית זה 0, 2 בחמישי, שזה 32. שווה 4 ועוד 8 ועוד 32, שווה ל-44. אז קיבלתי 44, האם קיבלתי מינוס? לא. קיבלתי מינוס 20 כמו שרציתי? לא. לא, לא קיבלתי מינוס. יש לי מה להפוך את המספר לשלילי, פה, כל דבר אחר. המספר הוא חיובי לפי מה שכתבתי. אז איך הייתי יודע להמיר את המספר, לסמן שהמספר הוא שלילי? מה הייתי צריך לעשות מראש? בראשון אחד, לא? לרפד ב? אחד בראשון. לרפד באחדות. כן, התשובה היא לרפד באחדות. ואז אני מרפד באחדות, ואז מה כתוב פה? כבר לא כתוב פה שתיים. כתוב פה, מה הרביעה הזאת אומרת לי? 14. אומרת 14. 8 ועוד... ועוד 4 ועוד 2 זה 14. 14 באקס הדצימלי זה E. E. ועכשיו שאני אמיר בחזרה, אז אני מקבל את המספר הזה. עכשיו בואו נראה איך אנחנו עושים חזרה, אני רוצה להגיע למינוס 20. בסדר? אז בואו שנייה נעשה קצת, נשים את זה פה בצד. 1, 1, 1, 0. 1, 1, 0, 0.
איך אני ממיר חזרה? מי יודע? אפשר רגע שאלה קצרה על מה שרשמת עכשיו, על ה-E? איך קיבלת ה-E? מ-14 קיבלתי E. זה מופיע בטבלה של מקודם. היה כתוב 14. 14, הנה, תראה, הרביעה הזאת, הרביעה הזאת, מסמן לך. אה, אוקיי, אוקיי, בסדר, בסדר. היא 14. בבא. טוב, אז איך אני ממיר את זה? מבסיס 2 שווה למשהו בבסיס 10. אני רוצה להפוך, אני רוצה להראות, תראו לי שזה מינוס 20. אז מה התהליך שאני צריך לעשות? אתם רואים את המינוס הזה פה בחוץ? כן. אני בעצם רוצה לעשות, שתעשו בדיוק אותו דבר, תשימו פה איזה מינוס, ופה אני רוצה שיהיה כתוב 20. איך אתם עושים את זה? איך כדאי לעשות את זה? צריכים להפוך את המספר, זה כמו שאני אגיד לכם ככה. לקחתם מספר, הפכתם אותו מחיובי לשלילי. עשיתם את הפעולה של נקראת המשלים לשתיים. שיטת המשלים לשתיים. כדי להפוך את המספר מהשלילי לחיובי, תראו מה אני עושה. בסך הכל אני שוב אשתמש בשיטת המשלים לשתיים. החץ הזה הוא דו-כיווני. שיטת המשלים לשתיים לוקחת מספר והופך את הסימן שלו. אם הוא חיובי, תהפוך אותו לשלילי. אם שלילי, תהפוך אותו לחיובי. אז אני יכול לעשות את אותה השיטה עוד פעם. בואו תראו, אותה השיטה עוד פעם זה אומר, לך עד האחד הראשון, 0, 0, 1, נכון? עד האחד הראשון. ועכשיו תהפוך את כל הסימנים. אז יש לי פה 0, אחרי זה 1, אחרי זה 0, 0, 0. חברים, מה קיבלתי? 16. מינוס 20. ופה 4, 16 ועוד 4 שווה 20, מינוס 20. בסדר? אז ככה אני יודע גם להפוך מספר. לייצוג שלילי, וגם אם אני רוצה לפענח מה היה כתוב שם, מהו המספר שמתחבא שם, אני יודע לשמש בדיוק פה אותה השיטה, זה להפוך אותו חזרה לחיובי. אני רואה שאנחנו כבר קצת אחרי הזמן. כן, אבל בשורה העליונה שכתובה בכתב מחשב, רשום שמינוס 20 בבסיס של 10 זה 0.1, 0.100, נכון? לא, פה כתוב, תחשוב שפה כתוב פלוס 20, בסדר? כן, פלוס, יש פה 0. זה מינוס על פלוס 20. זה מינוס, המינוס פה בפנים. המינוס 20, המינוס כבר בפנים, כבר כלול בפנים. פה המינוס עוד לא כלול בפנים, הוא בחוץ. לא ממש הבנתי. קיצור, לפני הרביעייה היינו צריכים להוסיף מינוס פשוט, שהוספנו. לפני הרביעייה צריך להוסיף מינוס? כשרצינו להמיר את זה לאקסטרה... לא, עוד פעם, מאוד פשוט, חברים. להפוך. מספר חיובי למספר שלילי, שיטת המשלים לשתיים. אם המספר שהתקבל הוא מספר שהוא לא מכיל רביעיות והוא שלילי, מספר שלילי מרפדים אחדות, באחדות, ליצירת רביעיות. יש לי שאלה. מספר חיובי, לכולם יש שאלה, שנייה אני כותב, מספר חיובי, מרפדים באפסים. בסדר, זה כל המסקנה שיש. איך אני הופך מספר חיובי לשלילי? שיטת המשלים לשתיים. איך אני הופך מספר שלילי לחיובי? שיטת המשלים לשתיים. זאת המסקנה שצריכה להיות לכם. טוב חברים? אז אני רק אפסיק את ההקלטה, ולמה אני לא אפסיק, אני אסיים ברשמית את השיעור, כדי שמי שצריך להמשיך, יוכל להמשיך, ולי יש עוד כמה דקות עד השיעור הבא, אני אשמח לענות לשאלות של מי שיש. אפשר שאלה? כן, הייתה רק ladies first, אם לא אכפת, מישהי רוצה לשאול שאלה. אז בסדר, הוא יכול לשאול. לא, זה בסדר, חופשי. רק רציתי לשאול לגבי השורה העליונה שאמרת מבסיס 2 לבסיס 10 כתוב שם, זה לא צריך להיות כתוב בסיס 2? בואי תעזרי לי, מבסיס... אחד מתחת? כן. לא צריך להיות באגף הימני בסיס 2?
באגף הימני. אה, סליחה. כן, בסיס 2. פה זה 2. אוקיי, סליחה. כאילו, כתוב בו, כן. כי רציתי בסופו של דבר להגיע לפה, כתבתי את זה לפני ששמתי פה. עשיתי עכשיו את זה, מה זה ברור? אני לא יודעת מה עושה בסיס 10. שווה למינוס 20 בבסיס 10. כן, סבבה. תודה. תודה לך. תודה. יש לי ה-IC. גיא, המודולוס שרי, אתה יכול להסביר את זה עוד פעם? בוא נחשוב שאנחנו בכיתה א' ב', ויש לנו בדידים. אתה יודע מה זה בדידים? למדתם בדידים? זה יחידות שאי אפשר לחלק אותן. היחידה הכי קטנה זה אחד. בסדר? אחד ואפס או כלום. אחד או כלום. אז אני אומר לך, אתה לא יכול לשבור לשברים יותר. אל תיתן לי תשובה בשברים. תן לי תשובה בבדידים, ביחידות. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. קח 10, תחלק 10 בדידים לשלושה אנשים, זה לחלק, בסדר? מה תקבל? תצליח לחלק לשלושה אנשים, כל אחד מהם יקבל 3 בדידים, וישאר לך ביד עוד בדיד אחד שלא תדע מה לעשות איתו. זה השארי. זה מודולו. מודולו אומר ככה, אוקיי, עכשיו במקום להסתכל על התשובה כ-3.1, תסתכל רק על, אני רוצה רק את האחד. זה אומר, תסתכל רק על האחד. אם אני אומר לך, מהי השארית של חלוקה של 10 ב-3, אתה תגיד לי אחד. אחרי שחילקתי את ה-10 חתיכות עוגה, שלא יכולות להיחתך יותר מחתיכה אחת, החתיכה הכי קטנה שיש, לשלושה אנשים, כל אחד מהם קיבל 3 חתיכות, ואני נשארתי עם שארית אחת, עם עוד חתיכה אחת שלא ידעתי למי לתת. בסדר? אז זה מודולו. אז בוא נגיד שהיה לי 5, יש לי 5 חתיכות, ושני אנשים. כמה שארית יהיה לי? כל אחד מהם יקבל 2 חתיכות, נכון? זה קיבל 2 חתיכות, השני קיבל 2 חתיכות, ועוד נשארה לי ביד חתיכה אחת. כך 7, מודולו 5. יש לי 7... שיש לי 7 ג'ולים ביד, וחמישה אנשים לחלק. יש לי 7 קלפים ביד, אני רוצה לחלק אותם לחמישה אנשים. אז כל אחד מהאנשים קיבל, הנה 5 אנשים, כל אחד מהם קיבל קלף, 1, 2, 3, 4, 5 אנשים קיבל קלף, כמה עוד נשארו לי? 2. נכון, זה השארי. בסדר? עוד אחד, 10, מודולו, בואו ניקח יותר קשה. 11, מודולו 4. יש לי 11 קלפים וארבעה אנשים. אז התחלתי לחלק. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, לא הצלחתי לחלק. אז כל אחד קיבל 2 קלפים. נכון? הנה, 1 ו-5, 2, 6, 3, 7. ואז נשארו לי עוד 3, שלא הצלחתי לחלק. אז השארית היא 3. כשחילקתי 11 קלפים ל-4 אנשים, כל אחד מהם קיבל 2 קלפים, ונשארו לי 3. זה מה שזה אומר. סבבה, תודה, הבנתי. מודולו סגור? בכיף. גיא, אתה... יש משהו? גיא, אחרי החלוקה של המודולו, כאילו 11 מודולו 4, נשאר לך שארית 3-4, אתה רושם, כאילו, זה אמור להיות כאילו, נגיד שישאר שארית 1 או 0, נכון? כאילו, לפי איך שאנחנו עשינו אז בתרגיל ההוא. לא, זה שארית, מה זאת אומרת 1 או 0? נגיד היה לנו תרגיל... אני אמרתי לך, מודולו 2, לא יודע מה, 10, 11, מודולו 2. כן, אבל אחרי זה אני רושם לפי הקווים, הוא עושה זה לפי קווים, ואז מסמן כל פעם. יש שתי שיטות, תחזור למצגת, ותרצה לצפות שוב בתרגול. זה אומר, בוא ניקח את מה שיצא פה, זאת תהיה הספרה. אבל אני מתחיל מימין לשמאל. 11 מודולו 2, זה לקחת, זה ייתן לי 1. אז אחד הזה יושב לי פה. ואם יש לך נגיד 10 ו... עכשיו אני מחלק ב-2, מקבל 5. מסכן רק על השלמים. נכון? 11 נכון. לחלק ל-2 זה 5. אז 5 מודולו 2, זה עוד פעם 1.
איך אתה עושה את זה, נגיד, עם 11 מודול 4? אבל מודול 4 אני לא אשים פה, זה בסיס 4, זה הבסיס. אני בבסיס בינארי. נכון, תמיד לפי הבסיס, הבנתי, סבבה. אז כי ביבל אותי ה-5 ו-4 זה שם בצד שמאל. אז ה-2 הזה זה בגלל שהבסיס הוא 2, לא סתם. כן, סבבה, זה לפי הבסיס בחלקים. תודה. בבקשה. גיא, יש שיעור בית משהו או לא? שבוע הבא. תודה רבה. בבקשה. ביי ביי. גיא. כן. באופן כללי, כשיש לי בסיס 16, נגיד כמו שעשינו עם EC, וזה הפך למינוס 20, אם אני מקבלת את זה לא קשור לתרגיל, זה כאילו מספר, זה מספר אחר, נכון? זה כאילו, זה לא אמור להיות מינוס 20, אלא אם כן אומרים לי שאני מורה. לא, אם כתוב לך EC, זה מינוס 20. כאילו, יוצאים מנקודת הנחה, המחשב שלך הוא מכיר מספר אקסדצימלי בשיטת המשלים לשתיים. בסדר? אז באופן כללי EC בבסיס 16 זה מינוס 20? באופן ספציפי למחשב, למחשבים, בעולם המחשבים, EC זה מינוס 20. עכשיו, את לא צריכה לדאוג, אני אגיד לך גם למה, כי כשישאלו אותך, במיוחד, כאילו בקורס הזה, תמיד יציינו בפנייך אם מדובר בשיטת המשלים לשתיים או לא. אם מדובר בשיטת המשלים לשתיים, את צריכה להתייחס למספר כאל חיובי או שלילי בשיטת המשלים לשתיים. אם יגידו לך, המספר הוא תמיד חיובי, אז את בסדר, אז את, זה כבר לא מינוס 20, אלא זה כן. מה ש... אוקיי, זה מה שרציתי לשאול, כי כן, EC גם יכול להיות מספר חיובי. לא ישאירו אותך מבלי כן. לדעת אם מדובר במספרים, באפשרות למספרים שליליים בשיטת המשלים שתיים או לא. תודה. זה נקרא מספר לא מסומן. אם המספר הוא לא מסומן, אז הוא תמיד חיובי. אוקיי, תודה. תגידו לך אם מספר מסומן או לא מסומן. אל תדאגי. מעולה. בבקשה. עוד שאלות, חברים? אני רציתי לשאול על המודולו, כאילו, גם על מה שהסברת, לא ממש הבנתי מה זה אומר שזה הבסיס. לצערי, יש לי שיעור שמתחיל עוד דקה. אני חייב להרים מצגת. סבבה, לא, אז בפרטים מקסימום. בשביל זה יש לנו את התרגול הבא, וגם תראה שוב, וגם תסתכל טיפה באינטרנט, אני מאמין שתקלוט את זה. זה בסך הכל שיעור. סבבה. טוב? סבבה, תודה רבה לכם. תודה רבה, גיא. בבקשה, חברים.